סימן תפרש צדיק ד', דין מאות פורים לעניים ובו ד' סעיפים. עד כאן דיבר השולחן ערוך על הלכות קריאת המגילה, קריאת התורה, כאן עובר למצוות האחרות שיש לנו ביום חג הפורים. והמצווה שעוסק בה השולחן ערוך, דין מתנות לאביונים, כמו שכתוב שם בפסוק, ומשלוח מנות איש לרעהו, ומתנות לאביונים. הרמ"א הוסיף גם את העניין של זכר למחצית השקל. אף על פי שכשקוראים את השולחן ערוך, קוראים את הכל ברציפות, נראה הכל מקשה אחת, אבל יש כאן שתי מצוות נפרדות, כל אחד עניין אחר, נסביר את הדברים. סעיף א', חייב כל אדם ליתן לפחות שתי מתנות לשני עניים. אגהה, יש אומרים שיש ליתן קודם פורים מחצית מן המטבע הקבוע באותו מקום ובאותו זמן, זכר למחצית השקל שהיו נותנים באדר. ומאחר ששלוש פעמים כתוב תרומה בפרשה, יש ליתן שלוש. ויש ליתנו בליל פורים קודם שמתפללים מנחה. וכן נוהגים בכל מדינות אלו. ויש ליתן שלושה חצאי גדולים במדינות אלו. גדולים זה שמות של מטבע שהיה להם. כי אין מטבע ששם מחצית עליה מלבד זו. זה איפה היה? בארצו של הרמה. ובמדינות אוסטריה ייתנו ג' חצי וינר, שנקראו גם כן מחצית. זה היה המטבע של זמנם באוסטריה. וכן לכל מדינה ומדינה. ואין חייב לתנו רק מישהו מבין 20 שנה ולמעלה, ויש אומרים שנותנים מחצית השקל לצדקה מלבד שלוש מחציות אלו ואין נוהגים כן. שולחן ערוך דיבר על דין מתנות לאביונים שהוא מעיקר הדין. הרמ"א הוסיף את העניין של זכר למחצית השקל, שזה מצד המנהג, מנהג חשוב שהתפשט ונהגו, אבל שולחן ערוך אפילו לא הזכיר אותו, גם הרמב"ם הראשונים לא הזכירו את העניין הזה של הזכר למחצית השקל. פשוט הבאנו מקורות, אבל הרמב"ם והשולחן ערוך לא הזכירו את העניין, אבל לאחר שפשט המנהג לתת גם זכר למחצית השקל, מקפידים לתת את הזכר למחצית השקל. ואני צריך לדעת מה מעיקר הדין ומה מנהג. מעיקר הדין, תקנת חכמים, לתת מתנות לאביונים ביום חג הפורים. ממה שכתוב במגילה, הוא מתנות לאביונים, מתנות בלשון רבים, אביונים בלשון רבים. לא כמו לפני כן משלוח מנות איש לרעהו. מנות רבים, איש לרעהו יחיד. משמע מזה שמשלוח מנות לא צריך לתת לשני בני אדם. מספיק לקחת שתי מנות, שני מאכלים, ומשלוח מנות, איש לרעהו. נתת לאדם אחד, קיימת את המצווה. מה שאין כן מתנות לאביונים, מתנות לשון רבים, לאביונים לשון רבים. משמע שתי מתנות לשני אביונים. לכן, באביונים צריך לקחת שני עניים, ולכל עני לתת מתנה אחת. זה לעניין מתנות לאביונים. נקרא את המשנה ברורה, כל אדם, בן איש ובן אישה, ואפילו העני המתפרנס מן הצדקה, דעת כמה אחרונים, דצריך לתת ממה שנתנו לו. כלומר, לאחר שהחל עליו חיוב של מצוות מתנות לאביונים, אפילו שהוא עצמו אביון, חייב גם הוא לתת מתנות לאביונים. משנה ברורה סעיף קטן ב', ליתן לפחות שתי מתנות לשני עניים, ורשאי ליתן מאכל או מעות. במתנות לאביונים אפשר לתת עוד דבר מאכל שראוי לאכילה, וכך העני יכול להתקיים בזה, להשתמש בזה לסעודת פורים או לצרכים אחרים, או שייתן לו כסף שיקנה בזה מאכלים. בהמשך נראה שהוא לא חייב לקנות בזה אוכל. אחרי שהעני קיבל, יכול לעשות עם זה מה שהוא רוצה, יכול לקנות גם בגדים. אבל משלוח מנות חייב להיות דווקא באוכל. מה שאין כן מתנות לאביונים, לא חייב להיות דווקא באוכל. יכול לתת לו כסף, יכול לתת לו מאכלים, יכול לתת לו כל דבר שעוזר לאותו אביון בחייו. ממשיך המשנה ברורה, ולא מצטיב כעת כמה יהיה שיעור מתנות. זה מביא בשם הפרי מגדים. ובחידושי הרטב"א כתב, אפילו שתי פרוטות, דשווה פרוטה חשובה מתנה, אבל לא בפחות. כלומר, שווה פרוטה לכל אחד. מה זה פרוטה? כל דור, המטבע הכי קטן שיש, יש לו דין של פרוטה. 10 אגורות של היום, זה המטבע הכי קטן שיש היום, אז הוא יש לו דין של פרוטה. אז מעיקר הדין, אפילו אם נתן 10 אגורות לאביון, יצא ידי חובה. אבל ודאי שכל אדם לא נותן רק 10 אגורות, אלא מקפיד לתת באופן מכובד. המינימום שראוי לתת, מחיר של ארוחה. איזה ארוחה? יש ארוחה של 10 שקלים, יש ארוחה של 200 שקל. איזה ארוחה תיתן? תלוי מה אתה אוכל. אם אתה בעל ממון
ורגיל שכל ארוחה שלך מנה אחת עולה 200 שקל, תן מתנות לאביונים, כל אביון תן לו 200 שקל, לא פחות ממה שאתה אוכל. אם אתה ארוחה שלך 10 שקלים, תן לו 10 שקלים. אבל זה ראוי לכתחילה. מעיקר הדין אמרנו אפילו פרוטה אחת, נתת 10 אגורות, יצאת ידי חובה. לכן מי שמצבו הכלכלי דחוק, יכול להסתפק אפילו בשקל לכל אביון. 10 אגורות לכל אביון, 10 שקלים, כמה שיכול ייתן. אבל אדם שיש לו, כמה שיכול להרבות יותר, מתנות לאביונים, מקיים את המצווה יותר בהידור. אם החליף סעודתו בשל חברו, יצא ידי מתנות. ועל כן, אני המתפרנס מן הצדקה, ייתן שתי מתנות לשני אביונים, ויחזרו הם ויתנו לו. אני שמתפרנס מהצדקה, רוצה לקיים מצוות מתנות לאביונים, אין לו כסף, אני מרוד, יש לך משהו שאתה אוכל. את האוכל הזה תן למישהו, אחר כך הוא יחזיר לך, גם תן את זה לאביון. האביון קיבל, קיימת מצוות מתנות לאביונים. האביון מחזיר, הוא קיים מצוות מתנות לאביונים. אז אתה נותן לו על דעת שזה יהיה שלו. באופן כזה, שניכם קיימתם את המצווה. עוד כתב, נראה לי דלכתחילה צריך ליתן לאביון דבר הראוי להנות ממנו בפורים. מאכל או מעות שיוכל להוציא בפורים. לכתחילה, אם עשית את המתנות לאביונים באופן שהאביון יכול להנות מזה ביום פורים, קיימת את המצווה יותר בהידור מאשר אם נתת לו למשל תלוש שיקנה רהיטים. מתי הוא יקנה רהיטים? מחר, עוד שבוע, עוד חודש. אבל בפורים אין לו מה לעשות עם זה. אז קיימת מצווה, אבל זה לא בהידור. ההידור שנתת לו דבר שהוא יכול להנות ממנו בפורים עצמו. או שנותן לו דבר מאכל שהוא אוכל אותו ביום פורים, או נותן לו מעות, ובכסף הזה הוא יכול לקנות ולאכול וליהנות ביום פורים. משנה ברורה סעיף קטן ג', שתי מתנות זהו מדינה. מעיקר הדין, שתי מתנות לשני אביונים. אבל באמת מוטב להרבות במתנות לאביונים, מלהרבות בסעודתו ובשילוח מנות לרעב. שאין שמחה גדולה ומפוארה, אלא לשמח לב עניים, יתומים ואלמנות. ודומה לשכינה, שנאמר להחיות רוח שפלים, ולהחיות לב נדכאים. זה לשון הרמב"ן, שאומר, אם יש לך כסף שאתה יכול או להשקיע אותו בסעודת פאר בשבילך ביום פורים, או לחלק מתנות לאביונים, לעניים, או אפילו אתה אומר, אני לא אוכל בעצמי, אני נותן לאחרים, נעשה משלוחי מנות מפוארים, כל אחד 500 שקל, ניתן לחברים שלי. חברים שלך הם נזקקים, הם לא נזקקים. בשביל מה אתה צריך לתת להם, לתת להם משלוח מנות כזה מפואר עם כל כך הרבה כסף? אם יש סכסוך, לפעמים קורה שיש מתח בין שניים, בין שכנים, אדרבה, תשקיע משלוח מנות יקר, תן לו, זה מצווה הכי מהודרת. משלוח מנות לתת לאדם שיש לך איתו איזה מתיחות, ועל ידי המתנה המפוארת של המשלוח מנות אתה נותן לו, הראית שאין בליבך עליו. ואז הוא רואה, מתפעל, מה, ככה הוא שלח לי, כל כך אוהב אותי, גם אני אוהב אותו בחזרה. אז זה מצווה, אדרבה, תשקיע במשלוח מנות כזה, משלוח מנות שהוא מפוגג שנאה וגורם אחדות, אפילו שאדם הזה עשיר. אתה יודע, זה יעשה לו טוב, זה יגרום לאהבה ביניכם, תשקיע כסף. אבל אם אין בזה עניין, אתם גם ככה חברים טובים. אז להשקיע כסף במשלוח מנות יקר, חבל. עדיף יותר לקחת את הכסף הזה, לתת אותו לאנשים שקשה להם, קשה להם מבחינה כלכלית. אביונים, מוגדרים בשם אביונים, תעזור להם, זה יותר חשוב. מסיים המשנה ברורה, והנה השתי מתנות צריך ליתן משלו ולא משל מעשר. וההוספה שמוסיף יוכל ליתן משל מעשר. דבר מצווה, אתה לא יכול לתת אותו ממעשר כספים. דבר מצווה, אתה חייב לתת, אז איך תיתן מעשר כספים? זה כסף שגם ככה אתה צריך לתת אותו לצדקה. מה הוא כן יכול לעשות? יש לו כספי מעשר, נניח 500 שקל להצטבר אצלו כספי מעשר, יכול לתת מכיסו, נניח 10 שקלים לכל אביון, ולהוסיף עוד 250 שקל מכספי מעשר. יוצא שהאביון קיבל 260, אבל בפועל 10 שקלים קיימת מצוות מתנות לאביונים, 250 הוספת מהמעשרות שיש לך מכספי מעשר. אבל אתה לא יכול לתת את המצווה בכסף שגם ככה הוא מיועד לצדקה, כספי מעשר. עד כאן דיבר השולחן ערוך על עניין מתנות לאביונים. עכשיו הרמה עובר לדבר על זכר למחצית השקל. נקרא שוב את לשונו. יש אומרים שיש ליתן קודם פורים מחצית מן המטבע הקבוע באותו מקום ובאותו זמן, זכר למחצית השקל שנותנים באדר. במשנה כתוב, באחד באדר משמיעין על השקלים. כשהיה מגיע ראש חודש אדר, היו מכריזים בכל גבולות
וערי וכפרי ישראל, שהגיע הזמן לתת מחצית השקל לבית המקדש. כי מראש חודש ניסן היו קונים לעבודת בית המקדש את הקורבנות מהכסף החדש שהגיע. לכן באחד באדר משמיעין על השקלים. כל אחד נותן מחצית השקל, מבין 20 שנה ומעלה, כמו שכתוב בתורה, ובזה היו משתמשים לעבודת בית המקדש. היום אין בית המקדש, אז נותנים זכר למחצית השקל. לא תגיד זה מחצית השקל, אתה אומר זה מחצית השקל, כמו שהקדשת אותו לבית המקדש. תגיד זכר למחצית השקל, ונותן אותו לצדקה. יש המהדרין לתת דווקא לבתי כנסיות, בתי מדרשות שלומדים בהם תורה, כי בית מדרש, בית כנסת, דומה לבניין בית המקדש, דומה לעבודת בית המקדש, הלימוד תורה שיש שם. יש שתורמים לבנייה של מקומות כאלה, מקומות של תורה, ישיבות וכדומה. אבל מעיקר הדין, כל דבר מצווה אפשר לעשות בזכר מחצית השקל. כל דבר שהוא צדקה, לתת לעניים, לאביונים, יותר טוב בזכר מחצית השקל, לתת למקומות שמגדלים בהם תורה. כמו ישיבות, כוללים. זה הכי טוב, לתת לזכר מחצית השקל. כי בדרך כלל גם לומדי תורה, הם גם האברכים יושבים עמלים בתורה, והמשכורת שלהם היא לא מי יודע מה. אז אתה גם מרוויח בהחזקת התורה, גם נותן צדקה למשפחות נזקקות, ומרוויח הכל. מה שאין כן, מתנות לאביונים, אי אפשר לתת לקופת בית הכנסת. מתנות לאביונים חייב לתת לאביון. אם בונים בית כנסת, אי אפשר להשתמש מתנות לאביונים לצורך הבנייה. גם צריך שיתנו אותם לאביונים בו ביום. אדם שאין אביונים בסביבתו, גר בשכונת יוקרה, כולם שם עשירים. ובפורים, איפה יחפש אביונים? גם אם ייקח נר, יעשה בדיקת חמץ, אין שם אביונים בכל השכונה שלו. מה יעשה בפורים? ייסע למרחקים, יחפש אביונים? מה שיכול לעשות, אפילו חודש לפני, כמה שבועות לפני, פוגש גבאי של צדקה שהוא מחלק בפורים מתנות לאביונים. אבל לא ייתן לו כסף בתור צדקה ויסמוך על זה מתנות לאביונים, אלא יאמר לו כך. אני עכשיו נותן לך נניח 1,000 שקלים. האלף שקלים האלה אצלך בתורת הלוואה, זה שלי. אתה רק תשמור לי על זה, פיקדון. ומופקד אצלך. ביום פורים אני ממנה אותך שליח להפוך את זה למתנות לאביונים. כלומר, עד פורים זה שלי. כי אם עכשיו אתה נותן לי צדקה, לא קיימת מצוות מתנות לאביונים ביום פורים. אבל אתה יכול לומר לו, אני מפקיד את זה בידיים שלך, שזה שמור אצלך. אתה רוצה גם להשתמש, אני מרשה לך. אבל זה שלי. הכסף הזה מופקד אצלך, אתה חייב לי 1,000 שקל. יום פורים, 500 שקל לכל אביון, אז אני מסכים שתיתן את זה לצדקה, כדי שאני אצא מתנות לאביונים. וצריך שיסמוך באמת על אותו גבאי, שיזכור ביום פורים לתת את השתי מתנות לשני אביוניים. אגב, גם בישיבה, בחור שנמצא בישיבה בפורים, זה חשוב, פורים, כולם שמחים ביחד, אבל יודע שהוריו לא יתרחו בפורים לתת מתנות לאביונים. אז יכול לבקש מהם לפני, שיתנו לו שקל אחד עבור האמא, שקל אחד עבור האבא, חצי שקל, שתי מתנות לשני אביונים, זה מספיק. אם טובי לב, נדיבי לב, ייתנו הרבה כסף, שיתנו הרבה, כמה שהם יכולים. אבל אגיד להם, תמנו אותי שליח, זה כסף שלכם עד פורים. ביום פורים אני נותן את זה למתנות לאביונים עבורכם. גם איש, גם אישה. כל אחד מגיל בר מצווה חייב מתנות לאביונים. אז תזכה אותם. אם הם לא מקפידים ביום פורים לתת מתנות לאביונים, תזכה אותם כשאתה בבית, תיקח מהם שיפקידו אצלך, ובפורים תיתן את זה אתה עבורם. נקרא שוב, הגהה. יש אומרים שיש ליתן קודם פורים מחצית מן המטבע הקבוע באותו מקום ובאותו זמן, זכר למחצית השקל שהיו נותנים באדר. הרמ"א כאן כותב, לא כמו שאנחנו נוהגים שנותנים זכר למחצית השקל לפי המשקל של הכסף, של המטבעות. מצאו בחפירות שם, בהר הבית, מצאו מטבעות של מחצית השקל מזמן בית המקדש השני. היום יודעים איך היה נראה המחצית השקל באותם הזמנים. השיעור של הכסף הוא 3 דירהם, כך כותבים הפוסקים, שהזכר מחצית השקל צריך להיות 3 דירהם של כסף טהור. דירהם, יש אומרים שזה 3.2 גרם, יש אומרים שזה 3 גרם. אם זה 3.2, אז זה 9.6.
והכסף של היום הוא לא כסף נקי לגמרי, מוסיפים לו עוד איזה 4% של חומרים אחרים, אז יוצא שעשרה גרם זה ודאי, 10 גרם כסף זה ודאי שיעור של זכר למחצית השקל. אז אתה בודק אצל הצורף, אם אני רוצה לקנות עכשיו 10 גרם כסף גולמי, לא כסף שעשו אותו תכשיט, הוא יקר, כסף שעשו ממנו תכשיט, הוא יקר, על העבודה לוקחים כסף. אבל המחיר שצריך לתת זכר מחצית השקל, זה אם אתה נותן שיעור של 10 גרם כסף גולמי, זה ודאי שיעור ודאי שיש כאן. אז כל שנה המחיר משתנה, צריך לבדוק מה המחיר של 10 גרם כסף גולמי, או אפילו אם ייתן שיעור של 9 גרם, גם כן בסדר, זה המנהג שלנו. אבל הרמה כותב לא כך, הרמה כותב שייתן מחצית השקל, שהוא חצי המטבע שיוצא באותה מדינה. נניח בארצות הברית, חצי דולר. יש מטבעות של חצי דולר, לדעת הרמה זה השיעור. לא לפי גרם כסף, אלא חצי מהמטבע של אותה מדינה. מי שגר בירדן, חצי דינר. כל מקום חצי. ממשיך הרמה, ומאחר ששלוש פעמים כתוב תרומה בפרשה, יש ליתן שלוש. נותנים 3 מטבעות כאלה של חצי מטבע של אותו מקום. ויש לתנו בליל פורים, קודם שמתפללים מנחה. זה יוצא תענית אסתר. בי' ג' תענית אסתר, לפני תפילת מנחה, ככה הרווחת צום, קול וממון. גם תפילה, שזה תפילת מנחה, יום התענית, תענית אסתר, וגם נתת צדקה, יש צום, קול וממון שמתחבר ביחד. לכן הוא אומר, קודם שמתפללים מנחה. וכן נוהגים בכל מדינות אלו. יש שנוהגים לתת זכר מחצית השקל מראש חודש אדר. באמת, מצד העניין, אפשר לתת מראש חודש אדר, כמו שכתוב במשנה, באחד באדר משמיעין על השקלים, כך היה בזמנם. אז גם היום שעושים זכר, אפשר לעשות את הזכר מראש חודש אדר. אדם שלא לא נתן, או שרוצה להדר ויודע שהוא לא ישכח, אז שישאיר את זה ליום הצום, יכין את זה לפני, ביום הצום ירוויח את העניין של צום כל ממון, גם טוב שבבית כנסת יודיעו לפני תפילת מנחה, מי שלא נתן זכר מחצית השקל, שייתן עכשיו. יאספו את זה שם. מי שלא נתן גם לא במנחה, ייתן לפחות בליל פורים לפני קריאת המגילה. גם כדאי להזכיר, לפני קריאת המגילה, מי שלא נתן, שייתן עכשיו. כי כתוב שהקדוש ברוך הוא ראה שעתיד המן לשקול שקלים לאחשוורוש, כדי שייתן לו את עם ישראל, אמר לו, ב10,000 כיכר כסף, אשקול על ידי עושי המלאכה להביא אל גנזי המלך. כך אמר המן לחשברוש, שבזה הוא משחד אותו, כאילו קונה את עם ישראל. אז ציווה הקדוש ברוך הוא להקדים שקליהם לשקליו. כשעם ישראל נותן את מחצית השקל לבית המקדש, זה מבטל את הגזרה הזאת של המן. אז גם אנחנו, כשמקדימים לתת את הזכר למחצית השקל לפני קריאת המגילה, לפני שמגיע פורים, יש בזה עניין של ביטול גזרות, גם בזמננו. לכן, מי שלא נתן בצום, ייתן את הזכר מחצית השקל לפני קריאת המגילה של הלילה. ממשיך הרמה ויש ליתן 3 חצאי גדולים במדינות אלו. איפה שהיה גר הרמה, בפולין, שם היה מטבע שקוראים לו גדול, זה שם המטבע. אז 3 חצאי גדולים, זה 3 חצאים של מטבע שבאותו מקום. כי אין מטבע ששם מחצית עליה מלבד זו. ובמדינות אוסטרייך, זה אוסטריה, ייתנו ג' חצי וינר, 3 מחצים של מטבע כזו שנקראת וינר, שנקראו גם כן מחצית. וכן לכל מדינה ומדינה. אנחנו, כמו שאמרנו, נוהגים לתת לפי משקל של 3 דירהם, כסף טהור. אבל אדם שמצבו הכלכלי לא טוב, די שייתן חצי מהמטבע של המקום. אז פה בארץ נותן 0.5 שקל. וגם בדור שלנו קוראים לזה שקל, פעם היה לירה. עכשיו עשו את השם שלו שקל, אז זה גם יפה, זה ממש זכר למחצית השקל, שהוא נותן זכר למחצית, אז זה עוד יותר קל, שיכול להקל יותר לתת חצי מהמטבע שכאן, מצד הזכר למחצית השקל, אף על פי שהשווי שלו, הרבה פחות מ9 או 10 גרם של כסף טהור. אבל מי שקשה לו, יעשה כך. או אדם שהמצב הכלכלי שלו, שהוא יכול להרשות לעצמו לתת על עצמו, על אשתו, אבל יש לו ילדים והוא רוצה לתת גם עליהם, בפרט ילדים מעל בר מצווה, אז עליהם יכול לתת 0.5 שקל, מטבע שכאן. על עצמו, על אשתו יהדר, עליהם ייתן פחות, ייתן רק 0.5 שקל של המטבע שכאן. בפרט שהרמה כאן כותב, ואין חייב לתנוע רק מישהו מבין 20 ולמעלה.
המנהג שלנו לא כך, נותנים גם על ילדים אפילו לפני בר מצווה, ודאי על ילדים מעל בר מצווה, משתדלים בזה, זה לא חיוב, אז הם משתדלים בדבר. רק מה שהרמ"א כתב מבין 20 שנה ומעלה, זה מצד מה שכתוב בתורה. מחצית השקל שנתנו במדבר, היה מבין 20 שנה ומעלה. דורות יותר מאוחרים, זה מחלוקת. האם היו מחויבים לתת גם כן, כל שנה שנותנים מחצית השקל, גם כן מבין 20 שנה ומעלה, או מגיל בר מצווה היו נותנים. למעשה אנחנו נותנים מגיל בר מצווה ודאי, משתדלים גם על ילדים קטנים. אבל כמה לתת? כל אדם לפי מצבו הכלכלי ככה יעשה. ויש אומרים שנותנים מחצית השקל לצדקה מלבד שלוש מחציות אלו. ואין נוהגין כן. יש אומרים שחוץ משלושת המחציות עוד נותנים חצי. אז למעשה יוצא שבענייני צדקה של חודש אדר יש לנו שני דברים. יש זכר למחצית השקל שאת זה נותנים לפני פורים, ויש מתנות לאביונים שנותנים ביום פורים. זכר למחצית השקל, מעיקר המנהג יכול לתת אפילו מטבע של חצי שקל, אפילו מטבע אחת, פה אמר שלוש פעמים, כנגד שלוש פעמים תרומה. אבל מצד העניין יכול לתת אפילו חצי מטבע אחד, ואצלנו נוהגים לתת לפי משקל של שלוש דירהם, שעשרה גרם זה ודאי מכיל שלוש דירהם של כסף צרוף, ואפילו אם ייתן תשע גרם, שיעור של תשע גרם, גם בסדר. כי יש הרבה שאומרים שהדירהם הוא רק שלוש גרם. אז אם זה רק שלוש גרם ויש לך כפול שלוש, הגעת לתשע גרם, יצא ידי חובה. שולחן ערוך סעיף ב'. פה עכשיו שולחן ערוך על מה מדבר? לא על זכר מחצית השקל, הוא חוזר לדבר על מתנות לאביונים, זה הנושא שהוא דיבר. הרמ"א אחר כך הוסיף את העניין של מחצית השקל. אין משנים מאות פורים לצדקה אחרת. הגאה ודווקא הגבאים, אבל העני יכול לעשות בו מה שירצה. אספו מהקהל מתנות לאביונים, חילקו לעניים ונשאר כסף. לא יגידו, טוב, אז אם נקנה בזה פרוכת להיכל, נקנה בזה ספרים. זה של העניים, אתה לא יכול לשנות למשהו אחר. יש עודף, תחלק עוד לעניים, תמיד יהיה להם מה לעשות בזה. אבל העני יכול לעשות בו מה שירצה. עני שנתנו לו כסף, כשמי שנתן התכוון שהוא יקנה בזה סעודת פורים. אבל הוא כבר קיבל מ-20 איש, יש לו 10 פעמים סעודת פורים, הוא לא צריך את הכסף הזה לסעודת פורים. יכול לעשות בו מה שירצה, יכול לשמור אותו אחרי פורים, יקנה לעצמו כל דבר שהוא צריך, לא חייב דווקא סעודת פורים. משנה ברורה סעיף קטן וו, אין משנים מאות פורים, היינו מאות שגבה אותם הגבאי לחלקם לעניים לסעודת פורים, אין יכול לשנותן. לומר, דיין בפחות, והמותר ייפול לכיס של צדקה. ניתן לעניים פחות, והשאר, יש כיס של צדקה, נשתמש בזה לדברים אחרים. זה אי אפשר לעשות. אבל לוקחים עגלים לרוב בכל המאות, כלומר, יכולים לקנות הרבה עגלים, לשחוט בשר בכל הכסף של המתנות לאביונים, והמותר שלא יספיקו לאכול בפורים, ימחר ויפול לכיס של צדקה. כתב בית יוסף בשם הגעת השרי, דמעות שחשב בליבו לחלקם לעניים ביום פורים אינו רשאי לשנותו. והטעם דסבירה לו דצדקה יש לו דין הקדש, וחייב לקיים מחשבתו אף שלא הוציא בשפתיו. בדרך כלל הדיבור יוצר את המציאות. אבל במעות האלה של צדקה, מביא המשנה ברורה שצריך להיזהר בהם יותר, אפילו אם העלה במחשבתו שאת זה הוא ייתן לצדקה, שייתן לצדקה. כמו הקדש. ככה לדעת הגעת השרי. משנה ברורה סעיף קטן זין. לצדקה אחרת, אם יש מנהג באותה העיר לתת מאות פורים לחזן, אין איסור בדבר. דכל הנותן, הדעתה דמנהגה נותן. אבל לא נפקה בזה ידי מתנות לאביונים, אפילו אם החזן הוא עני. דכוונדו הוא בכלל שכירות החזן, אבל לפורע חובו במתנות לאביונים. אלא אם כן מחלקים מהם לעניים. יש מנהג בעיר שאוספים בפורים כסף מהאנשים ונותנים את זה לחזן. כל חזן יודע שבפורים יקבל מכל הקהל, כמו הכרת הטוב כזו על כל השנה, נותנים לו כסף. אי אפשר לכוון בכסף הזה שזה מתנות לאביונים, אפילו אם החזן הזה הוא עני. למה? כי מה שמשלמים לו את המתנה הזאת בפורים, זה מצד שכל מי שמתמנה לחזנות, מאחר שזה המנהג שם, יודע שבפורים יקבל סכום גדול מכלל הציבור. כל אחד ייתן לו משהו. אז אצל החזן שמקבל תפקיד חזנות, חלק מחישובי המשכורת שהוא עושה לעצמו, זה שיום יבוא בפורים ואני אקבל הרבה כסף. אז אם זה חלק מהמשכורת, אתה לא יכול להשתמש בזה מתנות לאביונים לשלם משכורת של חזן. לכן, זה שאתה נותן לחזן, בסדר גמור, זה המנהג. אבל צריך במקביל גם לתת מתנות לאביונים. משנה ברורה, סעיף קטן ח' ודווקא הגבאים.
ואם בני העיר יכולים לשנות, יש דעות בפוסקים. כלומר, הוועד של אנשי העיר רוצים אחר כך, הרי זה כסף שבא מהציבור, רוצים לשנות את הייעוד של הכסף שמתנות לאביונים, יש דעות בפוסקים, עיין מגן אברהם. סעיף קטן ת', אבל לעני יכול לעשות בו מה שירצה, רוצה לומר, אף דהגובים גבו המעות לצורך סעודת פורים, מכל מקום יש לעני רשות להוציאן לשאר צרכיו. יכול לקנות בזה בגדים, יכול לצבוע את הבית, מה שרוצה יעשה עם זה. שולחן ערוך סעיף ג', אין מדקדקים במעות פורים, אלא כל מי שפושט ידו ליטול, נותנים לו. ובמקום שנהגו ליתן אף לגויים, נותנים. מה זה אין מדקדקים במעות פורים? גבאי של צדקה שבאים אליו אנשים, אומר, בא אליו אדם, אומר שהוא זקוק לכסף. הגבאי לא רשאי לחלק לכל מי שבא כסף של צדקה. אנשים תרמו את זה, תבדוק, זה אדם נזקק, אולי הוא רמה, יש נוכלים, עושים את עצמם כאילו עניים, צריך לבדוק. אבל מתנות לאביונים לא כך. לא מדקדקים במתנות לאביונים, לבדוק אם מי שבא לבקש, באמת עני, כל הפושט ידו, נותנים לו. אם הוא מראה לך שהוא נזקק, שהוא צריך, בא מבקש, אל תעשה עליו חקירות. אפשר לתת מתנות לאביונים. חלק מהעניין של פורים, זה גם האווירה של האחדות והשמחה, כלומר, אף על פי שזה מיועד לעניים, אבל אם תתחיל לדקדק, זה פוגם בשמחה של הפורים, לכן מראש נותנים על דעת שכל הפושט ידו, נותנים לו. יש כאלה ילדים מסתובבים, מבקשים מעות פורים, דמי פורים. זה לא דרך ארץ לחנך את הילדים לפנות לאנשים ברחובות ולבקש מהם כסף. אבל יש כאלה שככה עושים. ובמקום שנהגו ליתן גם לגויים, נותנים. משנה ברורה יוד. ובמקום שנהגו, אבל בעיר שלא הורגלו עדיין בכך, זה הנותן פרוטה לעקום, לעובד כוכבים ומזלות, גוזל לעניים, ומראה בעצמו כאילו מקיים בהם ומתנות לאביוניים. אבל מקום שנהגו, אומר המשנה ברורה בסעיף קטן י"א, אף לעקום נותנים, גם לגויים, מפני דרכי שלום. זה גם כתוב, מפרנסים עניי גויים עם עניי ישראל, מפני דרכי שלום. כי אם באים העניים עומדים בתור לקבל אוכל, לקבל צדקה, ביניהם יש עני גוי, רואה שנותנים ליהודים, ואותו מסלקים משם, לא נותנים לו. זה עושה הקפדות, עושה מחלוקות. מפני דרכי שלום נותנים גם כן. שולחן ערוך סעיף ד', במקום שאין עניים, יכול לעכב מאות פורים שלו לעצמו ונותנם במקום שירצה. מקום שאין עניים, והגיע חג הפורים, יכול לעכב מאות פורים שלו לעצמו. כלומר, שומר את זה אצלו בבית, ונותנם במקום שירצה. כלומר, בעתיד מגיע למקום אחר, לעיר אחרת, אז נותן במקום אוף שיש עניים. משנה ברורה י' ב', במקום שאין עניים ישראל, מאות פורים שלו, היינו מה שגבו כבר ממנו, ואין מוצאים למי לחלקם. ויותר נראה דרוצה לומר, מה שרגיל ליתן בכל שנה לצורך עניים. או שכבר גבו ממנו גבאי הצדקה ולא יודעים למי לתת, זאת אומרת, המשנה ברורה מרגיש, מה זה מאות פורים שלו? הרי אם אין עניים, אז איך זה הפך להיות מאות פורים? איך זה הפך להיות כסף של מתנות לאביונים? אז אומר, או שגבו ממנו, אז זה הפך להיות מתנות לאביונים, או שהוא עצמו יודע כמה כל שנה הוא רגיל לתת מתנות לאביונים, והכסף הזה הוא רוצה עכשיו לתת, אבל אין לו למי לתת. אז תיקח את הכסף הזה, שים אותו בצד, תגיד זה מתנות לאביונים, והנתינה אמנם לא תהיה בפורים, אבל בסופו של דבר תמצא את העני אפילו במקום אחר ותיתן לו. קורה לעתים שהאדם מקבל תחושה שהוא מיותר בעולם. מה העולם צריך אותי? יש עוד הרבה אנשים בעולם, פועלים, עושים, בפרט כאלה שמגיעים לגיל מסוים, שכבר מרגישים שהילדים התחתנו, אין להם יותר מה לעשות כאן. יש מצבים שזה קורה בגיל צעיר, שהאדם עצמו עדיין לא התחתן, או אפילו כן התחתן, אבל תחושה כזו של חוסר מסוגלות, שהוא לא תורם, הוא לא עושה שום דבר. מספרים, היה אחד מגדולי המנצחים בעולם. עשה יצירות מאוד מיוחדות, חיבר אותם. חיבר יצירות מאוד מיוחדות של מוזיקה, וכל המקומות היוקרה ביותר בעולם, היו מנגנים את היצירות שלו. הוא היה איטלקי. מעשה אמיתי שהיה. בסוף ימיו הגיע לארצות הברית, כשהיה כבר זקן מופלג. והחליטו באיטליה לערוך קונצרט חגיגי במיוחד לכבודו.
לקחו את האולם הכי גדול, הזמינו את האנשים הכי חשובים, באו נציגי הממשלה, והזמינו אותו שיבוא גם הוא, הכל לכבודו. אחרי שהכל היה מוכן, אמר להם שבגיל שלו כבר קשה לו לטוס מארצות הברית לאיטליה, אז הוא יהיה בבית ויצפה בשידור חי. אבל להגיע הוא לא יכול. לא הייתה ברירה, הסכים. אחד מגדולי מבקרי המוזיקה בתקשורת בעולם, הוא עצמו מוזיקאי גדול, מבין גדול. ידיד טוב שלו, ביקש ממנו רשות, אמר לו, אני רוצה להיות איתך בחדר כשאתה צופה בקונצרט. אמר לו, אבל אני צריך להתרכז. אני מתחייב לא לדבר מילה. עד שהקונצרט יסתיים, אני מתחייב לא לדבר מילה. הסכים, שניהם לבדם ישבו בחדר בזמן השידור, והוא צופה בשידור חי במה שקורה. המבקר מוזיקה הזה יושב לידו ומתפעל, משהו מדהים, תזמורות פילרמוניות והתאחדו ומנגנים, משהו מאוד מיוחד. מאוד התפעל. אבל להפתעתו הוא מסתכל על המנצח הזה, הוא רואה אותו כל כמה דקות, מחמיץ פנים ועושה תנועת ביטול ביד. לא מוצא חן בעיניו, משהו מפריע לו. והוא לא מבין מה מפריע לו, הכל מושלם, הכל ממש נעשה כמו שצריך. אבל התחייב לו לדבר, לא דיבר. לאחר שהערב הסתיים, מחיאות כפיים, סוערות של כולם, באמת כל מי ששמע, שלמות, יצירה מושלמת, ביצוע מושלם. שאל אותו, למה לא היית מרוצה? מה הפריע לך שם? הרי הכל היה מושלם, מה כל כך הפריע לך? אמר לו, כי היה חסר שם כינור אחד. כנראה שאחד הנגנים של הכינורות לא הגיע. הסתכל עליו בתדהמה. היו שם אולי 50 ומשהו נגני כינורות. וכולם ניגנו ועשו את הביצוע כמו שצריך. אתה בטוח שאחד היה חסר? ואם היה חסר, אז מה? אבל סך הכל היה מושלם. הרי גם אני מבין במוזיקה, ואני אומר לך שהיה מושלם. אמר לו, אתה מבין במוזיקה, אבל אתה לא היוצר. היוצר מרגיש שאפילו כלי אחד חסר, זה הורס לו את כל הביצוע. כשאני שמעתי, כל הזמן הרגשתי ברקע שחסר אותו כינור. בשבילי, היה עדיף שהערב הזה לא יתקיים. הרסו לי את היצירה שלי. כל כך עבדתי עליה, כל כך השקעתי, ככה מבצעים אותה. מעשה שהיה. מוסר השכל גדול. היוצר שברא את כל בני האדם בעולם, הוא יודע בדיוק איך הוא רוצה שהיצירה שלו תיראה. האדם לא יכול להגיד, מה כבר אני עושה בעולם? אני מיותר. בלעדיך, היוצר מרגיש שהיצירה שלו חסרה. כי התזמורת צריכה לנגן בשלמות כזו של כל בני האדם בעולם, כל אחד עם התפקיד שלו, עם העשייה שלו. חכמי הקבלה אומרים שכל אדם שמבצע מצווה כלשהי, מתפלל כל יום, ומתקן בבריאה במסלול מיוחד ששייך רק לו. אם מישהו אחר יקיים את אותה מצווה, נכון שהוא עושה סוג של תיקון בבריאה, אבל התיקון שהוא עשה הוא במסלול אחר. לך יש את השביל שלך, אלוקים ברא אותך עם פרצוף אחר, עם מראה אחר, אפילו אין שניים שטביעות אצבע שלהם אותו דבר. והגמרא אומרת שאחת הסיבות שהקדוש ברוך הוא ברא את בני האדם שונים, כדי שכל אחד ידע להעריך את עצמו, לדעת כמה הוא חשוב, כמה הוא יקר, כי באמת זה פלא, מכשיר שמייצר שקלים, כל השקלים נראים זהים. ובני האדם אין שניים זהים, אפילו תאומים זהים, האמא יודעת להבדיל ביניהם. במראה, קל וחומר בטביעות אצבע, זה פלא, הקווים, הקשקושים האלה שיש באצבע, אין שניים, לא היה ולא יהיה, שניים שזה אותו דבר. על פי זה מכניסים אנשים לכלא, מרוב שהדבר ברור, שאם יש את הטביעות אצבע, זה אומר שהיית שם, אין לך תחליף. לכל אדם יש את התפקיד המיוחד שהקדוש ברוך הוא נתן לו בעולם, לכן גם עשה אותו במראה שונה, ונתן לו את התפקיד, את הייעוד שהוא צריך לעשות. כל אדם חשוב ויקר מצד עצמו בעולם. וכשיש תחושה של רפיון, של ייאוש, של מה אני כבר שווה, אדם בגיל מבוגר או בגיל צעיר, זה לא משנה. תמיד יזכור שכל תפילה שהוא מתפלל, כל ברכה שהוא מברך, כל שבת שהוא שומר, כל תפילין שהוא מניח, כל חיוך שהוא מחייך לחברו ועושה לו טוב על הלב, שקל שנתן לצדקה, הוא יוצר תיקון בבריאה, מה שאין אדם בעולם שיכול לעשות במקומו. ואם הוא יהיה חסר, בשביל היוצר, כל הסימפוניה הזו התקלקלה.
כי חסר פה אחד, חסר כינור אחד מתוך כל הכינורות שקיימים ביצירה המיוחדת הזו.